אני רוצה להגיד לך מזל טוב, תתנו פעם כפיים לבלה. בלה, את אלופה ויש לך משפחה מקסימה. ותודה חברים. תודה רבה על המופע הנפלא. תודה רבה. הטיפולית הזאת, אנחנו יודעים. לא פשוט להחזיק את הטיפה הטיפולית, אבל כולם מרוכזים, כל הכבוד. טוב, אז לפני שנעבור... אירול. אירול, חפשו אותו בפייסבוק, חבל על הזמן. אירול, זה כמו אגרול, אבל בלי גימל. בדיוק. אירול, מה אתה אומר? זה משהו מהתנך. סתם, לא. שלח לי, שלח לי בוואטסאפ איך מזמינים אצלך הופעה. טוב, אז אנחנו נפרסם אותך ל-30,000 איש. וואלה, יאללה, איזה כיף, תודה. ברכות, אוקיי. אז... מי רוצה להתחיל? אני. מי יתחיל? אני. שאלת מי רוצה. מאמי.